נדבר עם עידית על הצבע הנכון שמכניס חיים לכל חדר, אבל קודם. מה השאלה הראשונה ששואלים הורים טריים? נו, ואיך הלילות? כי לפני הייתם זוג צעיר נמרץ ובליין, ואחרי אתם טרוטי עיניים ומנסים להחזיק מעמד עד לתחזית בחדשות. שלום קרמית. שלום. ילדים זה מה זה מעייף? מעייף מאוד. כן. מעייף מאוד. זה הדבר הראשון שמעסיק הורים בחודשים הראשונים. נכון. זה כמה אנחנו ישנים, או יותר נכון, לא ישנים. שם אנחנו לא ישנים. אני תמיד אומרת, אני עובדת עם חוסר שינה של תינוקות, לא עם שינה של תינוקות. אבל יש תינוקות שישנים לילה שלם ועדיין ההורים עייפים. את יודעת, יש כאלה שגם מספרים שהם ישנים לילה שלם. וזה תמיד גם הילד של השכנים שישן לילה שלם. שלנו לא, אף פעם. אבל של השכנים הוא מדהים. ואני באמת חושבת שחוסר שינה זה אחד האתגרים הכי קשים של המעבר להורות. כי כמו שאמרת, באמת לפני שנהיינו הורים, אנחנו רגילים לשעות השינה שלנו, זקוקים להם, ופתאום מגיע היצור הקטן והחמוד הזה. הרעשן. ומערער לנו את כל השגרה, וזה באמת קשה. גם אנחנו זקוקים לשינה שלנו וגם הם, כמובן. אבל הבשורה הטובה היא שבהחלט יש מה לעשות. זאת אומרת, זה לא גזרה משמיים. כן. ולמרות שמשווקים לנו את זה לפעמים כחבילת לידה, זאת אומרת, שזה ככה. אתם הורים, משמע אתם לא ישנים בלילה. כן, אבל מאיזה גיל אנחנו צריכים להתחיל לקנות להם הרגל שינה? תראה, אני תמיד אומרת להורים, חודש הראשון יש לכם פטור. חודש הראשון הוא חודש כאוטי לגמרי. אין עדיין שום סדר במערכת. כי גם לא הכל חדש, שונה. עבר ממקום אחר לגמרי למקום חדש. גם כל המערכת שלו עושה לו קצת בעיות. בדיוק, אין מה להתאמץ בכלל לנסות ללמד אותו משהו, כי זה עוד לא גיל שהוא בכלל בשל ללמוד. וזה באמת סתם מאמצים שהם לשווא. ולכן חודש הראשון תתמודדו, מה לעשות, קבלו את זה ככה. יש הרבה קשיים אחרים גם בחודש הזה, אוכל ודברים כאלה, זה הגיוני. מעבר לזה כבר אפשר להתחיל לעשות סדר. אני מאמינה שבין גיל חודש לגיל חודשיים כבר אפשר להתחיל לעבוד עם ילדים ברמה הראשונית כדי לבנות להם תשתית נכונה לשינה. זאת אומרת, להתחיל לעשות סדר בין השינה ביום לבין השינה בלילה, לעשות הפרדה, שיהיה ברור לתינוק שאת מרבית שעות השינה הוא עושה בלילה, ואת מרבית האוכל למשל הוא עושה ביום. על ידי בנייה סדר יום. אחד הדברים הכי משמעותיים. אבל איך עושים בנייה סדר יום? כי הם אוכלים כל 3 שעות, אם אני זוכרת נכון. זה היה לי פשוט... לא זוכרת. זה הזמן לרענן את הזיכרון. הם אוכלים כל 3 שעות, אז מה, להפסיק את האוכל? לא, אני לא מדברת בכלל על האוכל, אני מדברת על שינה. ילדים בגיל חודשיים אפשר להגיע איתם בהחלט למצב שמשנים שינה אחת בבוקר, שינה של שעה וחצי אפילו, עוד שינה מסודרת בצהריים, ועוד שינה קטנה ככה אחר הצהריים בשביל בוסט אחרון לפני הלילה. ואת הלילה זה מאוד מפתה לתת להם לישון עוד קצת. ועוד קצת, כן. כן, זאת אומרת, אם הוא נרדם, שירדם, זה בריא, הם גדלים בשינה. קודם כל זה מאוד בריא לישון, בוודאי, אבל מה שחשוב הוא לוודא שלא כל היום אנחנו רצים סביב השינה. מה שקורה אצל הרבה הורים, בעיקר אמהות בחופשת לידה, בחודשים ממש ראשונים, שכל היום מנסות להרדים ומרוויחות כזה 20 דקות שינה, או שירדם על הידיים ואיך שמניחים במיטה, זה כמו שעמד גובה כזה, איך שמכניסים במיטה מתחיל לבכות. אז את זה באמת צריכים לראות איך אנחנו מלמדים את התינוק להתרגל לישון כבר מהחודשים האלה באמת במיטה או בהריסה שלו, ולהתחיל לעשות את זה לפרקי זמן יותר צמודים. אז מה, להעיר אותו נגיד אחרי 1.5 שעות? לא, אנחנו לא מהירים. מה שאני אוהבת לעשות זה לבנות יחד עם האמא איזושהי שגרת יום. שגרה זה אחד הדברים הכי חשובים, בכלל דרך אגב להרגלים של ילדים, זה נותן להם המון ביטחון, ובטח בהקשר של שינה. בוא נתחיל בוקר. מתי נתחיל לבוקר? נתחיל לבוקר. אוי, זו שאלה טובה. אני חושבת שדבר ראשון צריכים באמת לשבת עם או הלילה. או הלילה, כן. מה שנקרא, להגיד לילד 4 זה לא בוקר. זה לא. זה נקרא לפנות בוקר, זה לא בוקר. לא. אבל זה באמת עבודה שעושים מול ההורים. זאת אומרת, אני מאוד מאמינה שאין שיטה אחת שהיא מתאימה לכל הילדים ולכל המשפחות. נורא חשוב לפגוש את ההורים ולהבין מהם מה הצרכים שלהם ומה באמת סדר היום שלהם. אבל בואי נגיד שהצרכים שלהם הם לישון, אוקיי? לא, אני יודעת מתי להתחיל את היום. יש הורים שמתאים להם להתחיל את היום ב6 כי הם ממהרים מאוד לצאת לעבודה בכל מקרה, ויש הורים שהם נוח לצאת לקום ב7. בגיל חודשיים אנחנו עדיין בבית איתם, עד גיל 3 חודשים. רוב האימהות עדיין בבית. אז בואי נגיד שקמים 6 בבוקר זה בסדר לילד, בהנחה שהוא הלך לישון. נכון. זה כבר שאלה טובה אחרת, זה באמת נושא מאוד מעניין, וזה באמת אחד הטעויות שהרבה הורים עושים, מנסים לדחות את שעת ההשכבה של הילדים, למשוך אותם, בדיוק. אנחנו הרבה פעמים מושכים את הילד, ואנחנו רואים שכבר ב6:30 כבר נורא עייף, ואנחנו אומרים בוא נמשוך אותו עוד טיפה, אם הוא הולך לישון ב9, 10, הוא יקום גם בהתאמה יותר מאוחר בבוקר. וזו טעות מאוד נפוצה, אבל זה לא ככה, זה לא עובד, זה לא, והילדים יש להם
איזשהו הרגל להתעורר בשעה די קבועה, ואנחנו נראה שגם כשנשכיב אותם באופן חד פעמי בשעה יותר מאוחרת, הם עדיין יקומו באותה שעה. זאת אומרת, אם הילד הזה נוטה להתעורר ב-6 בבוקר, בין אם נשכיב אותו ב-7 בערב, או בין אם נדחה אותו עד 10, הוא עדיין יתעורר ב-6 בבוקר. גם עכשיו הם נהיים עייפים יותר מוקדם בגלל שמכשיר. נכון מאוד, נכון. השעון חורף בהחלט גרם הרבה שיחות טלפון, כי הרבה ילדים הקדימו את שעת היקיצה של הבוקר וגם הקדימו את... אז זה לא נכון, אני רוצה להעיף אותו, בוא נשחק איתו, נקפיץ אותו. בדיוק, זו נקודה מעניינת מאוד. אז גם טיפ ראשון באמת, לא לדחות את שעת ההשכבה. ברגע שאתם רואים שהילד מתחיל להיות מסטול, לשפשף את העיניים, לגרד את האוזניים, למשוך בשיער, ילדים שכבר יותר פעילים ליפול, מתחילים להיות נודניקים, לרצות הרבה על הידיים, זה סימן שהוא עייף. התחיל להריץ את שגרת הערב לכיוון ההשכבה. העדיפות היא שתוך חצי שעה בערך ילד כבר יהיה במיטה. כן. גם אם זה ב6:30 או ב7, זה שעות טובות בשעון החורף. אז בהנחה שהוא הלך לישון והוא קם ב6 בבוקר. מה אנחנו כן, אבל רגע, בהקשר למה שאמרת לגבי העייפות, זה עוד נקודה שחשוב להגיד. הרבה הורים חושבים שאם נעייף את הילד ונקרא לו את הצורה, מה שנקרא בערב, ג'ימבו אקסטרים, נעייף אותו מאוד, אז הוא יתעלף מהעייפות וישן יותר טוב, ירדם יותר בקלות וישן יותר טוב. וגם פה אנחנו רואים שלא נכון. לא? כי תחשבי, אם את בטוח עושה ספורט, נכון? כן. אז תחשבי, יצאת לריצה, אחרי הריצה תנסי להיכנס ישר למיטה וללכת לישון. זה כמעט בלתי אפשרי. כי ברגע שאנחנו עושים... שומעת? זה עובד. זה עובד? אני גם שפורקת. נס רפואי. לא, אבל זה באמת מעייף אותה. אם אני לוקחת את הבן שלי, הוא מוציא אנרגיות והוא רץ, או שהם הולכים לבריכה והוא שוחה, הוא מגיע מותש. זה מקלחת, הוא כבר בדרך מהמקלחת למיטה, הוא כבר נרדם. זה עובד להרבה הורים. אז מה שאני רוצה להגיד, זה שאחר הצהריים צריך להיות פעיל, זה מעולה. ילדים צריכים להיות בתנועה, הם זקוקים לזה, הם צריכים בשביל ההתפתחות, בשביל לפרק את זה. אבל לא להגזים, הגוף שלהם כבר עייף, לא למשוכות קצת. לעשות איזשהו קאט כזה, זאת אומרת, ברבע שעה, 20 דקות האחרונות שלפני ההשכבה, להוריד איזשהו הילוך. להתחיל להוריד דופק. ממש כך. כמו שאנחנו לא מסיימים אימון באיזה ספרינט וכאילו זהו ונעצרים, אותו דבר אנחנו גם עם ילדים. אני רוצה שאנחנו נעשה סדר עם הסדר יום, כי התחלנו אותו ופתאום ברק ואני בטוחה שהרבה אמהות תשובות, מה עושים בשעה בבוקר? אוקיי, אז הוא קם ב6 בבוקר. קם ב6 בבוקר. אני לא מדברת על תזונה כרגע, כי זה לא הנושא שלנו, נדבר יותר על שינה. ברוב המקרים ילדים מוכנים לשנת בוקר שלהם משהו כמו 2.5 אחרי שהם התעוררו בבוקר. זאת אומרת שנגיד שהבוקר שלנו הוא בשעה 6, בסביבות 8.5 אפילו 9 אפשר כבר להשקיע בשנת בוקר. כמה זמן? משהו כמו שעה לצורך העניין. להעיר? חשוב שהשינה, לא להעיר. רוב האימהות אין להם את הבעיה של להעיר, בטח לא בשנת בוקר. יותר יש להם את הבעיה שהם קמים מוקדם יותר, אבל לתת... זאת אומרת שהתינוק ילך לישון שעה, אבל אם הוא לא קם אחרי שעה, מה אני אעשה? לא להעיר. זה באמת נורא תלוי כאן בהכוונה אישית, כי זה תלוי אם זה בא על חשבון שנת צהריים או לא. בדרך כלל אין את הבעיה של שנה ארוכה מדי. אז מתי עכשיו לסחוב? ואז הוא נכנס לעוד איזשהו פרק זמן של ערות, אחרי משהו כמו עוד פעם 2.5-3 כבר בשל לשנת צהריים, שגם היא צריכה להיות מעל שעה, זאת אומרת אפילו 1.5 שעה, יש ילדים שאפילו 2 שעתיים. עכשיו ילדים ככה בחודשים הראשונים עד סביבות גיל, בוא נגיד אפילו חצי שנה, יכולים שתהיה להם עוד איזושהי שנה קצרה אחר הצהריים. זאת אומרת, חצי שעה של בוסט כזה, כדי שקוטע להם ככה את הפרק זמן שעובר משנת צהריים עד שנת הערב, שיגיעו עייפים מדי, ואז אנחנו מתחילים כבר את ההשכבה של הערב, שהיא כבר, כן. בסביבות? תראה, השנה, הזמן המיטבי להשכיב ילדים הוא נשמע מוקדם להרבה הורים, אבל הוא בין 6.5 ל7.5. זאת אומרת, זה השנה... לא, נשמע נפלא. נשמע מעולה שהייתם ארוך. מאוחר מדי. גם אני אומרת 6.5-7, וכל זה קורה בחדר שלו או איתנו. זה נורא תלוי בגיל, ונורא תלוי של הילד, ונורא תלוי... להוציא אותה מהחדר שלנו? אני אומרת לך מה אני ממליצה. אני הולכת עם ההורים, ונורא שגם... לפעמים יש, את יודעת, בין האמא והאבא יש חוסר. ברור שזה כל מקרה לגופו, אבל בגדול, ההורים מעדיפים שבשלושה חודשים הראשונים, כל זה בעריסה, התינוק יהיה איתם בחדר, זה גם באמת גיל שיש יותר ארוחות מהלך הלילה, יש יותר אינטראקציה. זה לא בגללנו, זה בגללנו, זה פשוט הרבה יותר קל להושיט היד לעריסה שנמצאת לך ליד המיטה. זה נכון, הרבה יותר קל שילדים אצלנו בחדר. קרובים אלינו, אנחנו נדבר על כל מתי להעביר אותם ואיך להעביר אותם, פעם אחרת, תבואי שוב. מעולה. אוקיי, תודה רבה.